שלום, בסרטון הבא אנחנו צריכים לבדוק גזירות לפונקציה fx שמוגדרת ל-x קטן שווה מ-1 2x בריבוע ול-x גדול מ-1 2 שורש x. טוב, שימו לב, כל מה שקטן מ-1 זה פונקציה אלמנטרית, פולינום. כל מה שגדול מ-1 זה מכפלה של אלמנטריות, 2 שורש x, ששורש הוא גזיר לכל x שגדול מ-0. אז בטח בתחום x גדול מ-1. אז אני יכול להגיד ככה, לכל x שקטן מ-1, fx ששווה 2x בריבוע פולינום, ולכן רציף וגזיר. לכל x שגדול מ-1, fx שווה 2 שורש x, רציף וגזיר, כמכפלת אלמנטריות. מה שאלמנטרי פה זה 2, ושורש x, שגזירות בתחום. כן, זאת אומרת, שורש x אולי יש לו בעיה ב-0, בטוח במטה, אבל הוא, לכל x שקטן שווה מ-0 הוא לא גזיר. אבל לכל x שגדול מ-0 הוא גזיר, ולכן גם לכל x שגדול מ-1 הוא גזיר. יפה. x שווה 1 אבל, זאת נקודת פיצול. עכשיו, בנקודת פיצול, יכול להיות שאפילו הפונקציה לא רציפה, לא רק לא גזירה, אז בואו נתחיל עם רציפות. אם היא תהיה לא רציפה, היא לא גזירה. אם היא כן תהיה רציפה, נבדוק גזירות. טוב, בוא נתחיל. אז מה אני צריך לרציפות? אני צריך שהערך בנקודה. הערך בנקודה זה איפה שיש שווה, שזה פה. אז הערך בנקודה שווה, שאני מציב 1 ו-2x בריבוע, 2. זה גם כמובן הגבול שx שואף ל-1 מינוס. כי אני מציב את זה בדיוק באותו מקום. לגבי הגבול שx שואף ל-1 פלוס, אני מציב את זה ב-2 שורש x. טוב, כשאתם מציבים 1 משורש x זה 1, וכפול 2 זה 2, אז יוצא לי שהגבול מימין שווה לגבול משמאל, שווה לערך בנקודה, ולכן יש לי רציפות. ובואו נעבור לגזירות אז. אם היא הייתה לא רציפה, היא הייתה לא גזירה, אבל היא כן רציפה. אז אולי היא גזירה. מה אני אעשה בגזירות? אני לא חושב שכדאי פה לפי הגדרה, ומהסיבה הבאה, הנגזרות פה הן מאוד מאוד פשוטות. לכן, מימין ומשמאל, לאחד. לכן, מה שאני אעשה, אני אשתמש, במקרה של רציפות מותר להשתמש במשפט, שאומר פחות או יותר את הדבר הבא. זאת אומרת, התהליך שלו, נגזור בכל הנקודות שאינן פיצול. זאת אומרת, ב-x שווה 1, אני לא יודע אם זה כן גזיר או לא גזיר, אבל בכל מה שהוא גדול, קטן מ-1 או גדול מ-1, אנחנו כבר אמרנו שזה גזיר, ולכן אנחנו גם נגזור את זה. אז יוצא לי ככה. ל-x שקטן מ-1, היה לי פה 2x בריבוע, נגזרת זה 4x. 2x בריבוע, נגזרת שלו זה 4x. כל x שגדול מ-1, אמרנו ש2 שורש x גזיר, הנגזרת של שורש זה 1 חלקי 2 שורש x, אז כפול 2 זה יוצא 1 חלקי שורש x. כן? הנגזרת של שורש x זה 1 חלקי 2 שורש x, כפול ה2 שיש לי בפונקציה, זה יוצא 1 חלקי שורש x. אז זה הגזירה בכל הנקודות שאינן פיצול. עכשיו, נשאיף את הנגזרת שעשינו לנקודת פיצול. עכשיו ככה, אם שנעשה את הגבול, הגבול מימין יהיה שווה לגבול משמאל, אז הנגזרות החד-צדדיות שוות, ולכן יש נגזרת, והנגזרת היא הגבול. אם הן יוצאות שונות אבל סופיות, אז אין נגזרת. אם הן יוצאות, אחד מהן אין סופי או לא קיים, לפחות אחד מהן אין סופי או לא קיים, התהליך הזה לא טוב, וצריך ללכת לבדוק גזירות לפי הגדרה. אבל בואו נראה מה קורה. הגבול שx שואף ל-1 מינוס, בנגזרת אני צריך להציב 4x. אני מציב, טוב, אין לי פה איזה גבול המוגדר, 4 כפול 1, לא משנה, פלוס או מינוס זה 4. עכשיו נעשה את הגבול שx שואף ל-1 פלוס. צריך להציב את זה ב-1 חלקי שורש x.
שאני מציב 1, בשורש זה 1, אז יוצא סך הכל 1. אז יצא לי נגזרות חד צדדיות שונות, שזה אומר לי שאין נגזרת. שונות וסופיות, זה מה שחשוב, כן? אחרת הייתי קצת בבעיה, אבל עוד אם אתם רוצים גבולות חד צדדיים שונים, לכן אין גבול, ואם אין גבול בשיטה הזאת של ההשפה של הנגזרת לנקודת פיצול, אם אין גבול שמה, זה אומר שאין נגזרת. אוקיי, כל עוד לא יוצא לי איזה אינסופי או משהו כזה, כן? שוב אמרנו, אם הגבולות הם שווים, אז יש נגזרת, אם הם שונים, אז אין נגזרת, ואם אחד מהם יוצא אינסופי או לא קיים, לפחות אחד מהם, אז השיטה לא הולכת והולכים להגדרה. אצלנו הם יצאו סופיים ושונים, ולכן אין נגזרת, ולכן אנחנו סיימנו. הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.